שלום וברוכה לכל חברינו ודידינו היקורם שיחיו. מלאלטן פרשס ויחי, מלאלן המיימה פנאלטן רמנט רואו, מפרשס ויחי, דרשת המיימה פנפרשס ויחי, דיבר המסחיל, יהודו, עתו, יהודוכו, אחיכו. דוס איזו דף מ"ה, עומד א'. דאלטן רבז, מאז בדו ינדה מיימה, דעניין פון יהודו, wo das mit der Linie von der Idee und wir sehen, dass der Iker Akavone, der Tachlos Akavone, zusammenkommen zu dem Linie von der Idee und der Idee mit der Linie von Bittl und das können wir umkommen nur durch der Achecho, die drei Brüder, wo das in der Fahre Jehudo, wo das ist Reuven, Shimon, Levi, durch der Achecho können wir umkommen zu dem Linie von Jehudo. Das ist, dass Ruben, Shimon, Levi sind in Darges in Avodas Hashem, wie wir bald lernen in Mayim Arine Wenig. Ruben ist der Ringer von Rave, und Shimon ist der Ringer von Jire, und Levi ist der Ringer von Teure. Und das ist alles, bringt er aus dem Ringer von Jehuda, aber das ist der Ringer von Eidoe mit Bittl. Und Bittl meint, Bittl beim Zies, gehen nach Eche Darge von Bittl, zu der Herrn, mit der Ewigster ist Echa von alle Oilemes und Echa von der Alla Gboles, was sie da in der Oilemes. Und das ist die Bezim der Ingen von Soiviv Kolalme. Wir bald lernen im Eimer. Das heißt, dass Ruben, Shimon, Levi das als Dages in Memale Kolalme. Ave, Jire und Teure, das im Lubesch in die Welt, in die Seder ist Talschulis. Und das bringt der Reise Ave und das bringt der Reise Jire durch den, was mit sich missbönen, in Seder, Oilemes, in Stahlschulis von Oilemes, und im Gile von dem Ebersten, wer ist Mechai, Ma'abed, alle Oilemes, und das bringt der Reise Abe und Jire, und das ist der Ehe von dem Kescher zu dem Ebersten, von die Welt, mit dem Ehe von Teure, und das ist der Ehe von Levi, und das bringt der Reise alles der Ehe von Bittl zu der Chore in Ebersten, wer ist Eche von alle Welten, wer ist in die Tage von Seviv Kolalme, wir lernen den Maimer in den Weg. Steht im Posik, Jehudo, Ato, Jeducha, Checho, Begoyma. In Jehudo, Nikro, als Shema, Pam, Oide. Was ist Jehudo, Jehudo? Steht im Posik, weil Leot gesorgt, Pam, Oide, Sashem. Was meint das Oide? Wo bringt das Oide? Das ist, dass der Tauz gebringt dem Ihnen von Oide. Wie Chazal sagen, als bis Lehi gekommen und kennen sich gerade im Ingen von Eidoe, עד שבא עשה Lehi ואומרה פעם Oide. והוא בבחינת Eidoe, שבכלולס נשומס ישראל. Das ist der Dort, der Haus gebringt der Ingen von Eidoe, wo das ist, was sie gefühlt sich in allen נשומס ישראל. Ingen von Eidoe ist im Eberschen בכלולס נשומס ישראל, wie man sagt alle Tage, Moidem אנחנו לאוך, אנחנו קוראים ומשתחווים ומוידים, das ist ja jeder hier, hatten sich einen von Eidoe und von das kommt von dem Schöres von Prinas von Jehudo. Was Lea hat gesagt, der Paar am Eide, da hat sich herangebringt der Ehen von Eidoe zum Ewersten in allen Neshomes Israel. Elo, Shelomato, Lefishu, Tachasazman, Nikra, Paar am Eide. Lea hat gesagt, der Paar am Eide ist Hashem. Was ist der Paar? In die Welt, in Seder Oilom, Eidoe Ehen von Zman. Jetzt ist Eide ist Hashem. Aber so andere Masse, was nicht keine Masse von Eidoe. Jetzt ist eine Masse von Eidoe. Weil Eidoe ist hier von der Mato, von dem Tachas Azman. Von der Mato, von Tachas Azman, nicht gerade ein paar Möde. Von der Eidoe ist im Schobes. Das alles gehört in die Welt. In der Seder Oilom ist Eidoe hier von Zman. Und was Eidoe ist nur im Zman. Das ist ein Zman von Eidoe. Das ist ein Zman von anderen Jönen. Von der Eidoe ist im Schobes. אבל למעלה, במקור יחוסם נשמו יסיין, הוא למעלה מן הזמן. אין מעלה אין שורש ונשומס ישראל, ודוסי איך איפה נשתל שלוס, דורת נזה מעלה מן הזמן, דורת נדעים פנו אידוי אין העיר פן אופן תמידי. שטנדיק איזה נשומס אין המעצה פנו אידוי נוחננת. דוב, זה נזדף כנועה פעם, ודוי דעשה איפה זמן. אידו שינוי, זה זמן, זה דמוקים, זה כל מיני שינויים, אם נשתה למול אידויים לפני אידויים. מה שאין כן למעלה, אם יקור נשום וסיסוי, וזה עשי למעלה לפני נשתה לשגר, זה עשי למעלה מן הזמן, דורת נידויים לפני אידויים, וזה נשום וסיסוי, זה נשתנדיק נמצ לפני אידויים, בלי הפסק. נשום נקרא יהודו,
Dorten werden schon bis so lang gerufen Prinas Jehudo, ki a Jud moire ala hoive, ki moire kocho yase iev, jo, aber gemeng na posi kasach mol, az a iev von hoive, das heißt, az a zi tut an hoherant, kocho yase iev, זה בזך יהודו, אז היא תות הנוכנן, שתנת כי זה איזה המצה פון הידוי. זה זרים פון נמיות פון יהודו. כי היהוד מורה על ההויבה. ויהיה פירו שם, היא לא דבר תאית של נבעות יהודו, כמו יוידה בתויסס ה. מנפונדם ועד יהודו. אז יש פה שם יוידה, ובתויסס ה, ועושדוס ודוס ועד פונדם ועד יהודו. אבל באמת זה מהוס פון נבעות יש יוידה, Das heißt, als er ständig in der Masse von der Doi und der Alte Rebbe legt zu, zum Achzedek legt zu. Er gehe, und er chäme je in Perke Dalef, nicht da dort in der Apostik, wo dort steht, Jehude, Besegul, Tachas Adalet. Das heißt, er ist der Einen von der Heuwe, und noch ein Land ist der Masse von Jehude. Als er ist aber gestanden in Jehude, mit Tois Vesei wird es Jehude. Aber der Jude, der Teil ist der Ehren von Dalet und der Segel, meint, ja, die Idee, noch ein Land ist der Amatze von der Doe, weil dort sind am Allem in der Mann, und dort ist der ständig in der Ehren von Bittl, der Ehren von Bittl. Und bald dort ist der Doe, der Kor in Eberschen, wie er ist, Machai, Mar, alle Nevroi. Und er ist Echa von alle Ölmers, Echa von alle Nevroi. Dort kommt der Ehren von der Bittl zum Eberschen, noch ein Land in der Amatze von Billy Hefzik. Oy doy bli afsek, das meint ye doy de noch anan tsin reifen fun de malo, de malo fun az man, de malo fun de shtar shlos. Di dort ne ständig in ye fun oy doy. De ina pa moy de ayno, es sta pa moy de a khale de vis galos prinas ruben shime belevi. Noch wenns wird nis gnis gale de ina fun de brider fun ruben shime levi, shei me ma gormem de prinas oy doy zu. Ze zene gorem mawes bringe de ina fun oy doy. Dov, die Welt, bald doi doch der Ingen von Namaste Manasman, doi doch der Ingen von Shinoim. Ich habe früher gesagt, doi der Ingen von Apamoide. Apamoide ist noch Apam, wenn er das der Apam, der Apamoide ist noch dem, was Lea, also wie Lea hat gesagt, Apam, noch dem, was er gehad, Ruben, Shimon, Levi, und später hat sie gehad, Yehudo, und hat sie gesagt, dass dem, als Apam, noch Ruben, Shimon, Levi, dem, als kommt Yehudo, Das heißt, dass es da, weil es da ein von Shinoim mit Zmanem, und das sei da von Yehuda, wo das meint, der eine von Yehuda, da auf die Welt, zum Meilen, Tachas Zman, und das gebunden, noch die erste drei Brüder, noch Reuven, Shimon, Levi, demnus kommt ein paar Mäude. Im Ätzem, mit Koro, Schöre, Schnischmo, Yisein, Shal Yisroel, das ist der Meilen, mit Zman, nachher von der Stahl, Shal Yisdorf, nicht Tachas Yehuda, noch ein Land, dort da in von der deutsch midis und kein fsek weil dort in der sorge wird der bester der einzige und alles ist er und kein sachen ist der smoken beim und sind beim stocken in von schnui stocken von zman und mir dort nicht ständig am masse von der noch anant mit der bitel bis so auf noch anant will er fsek aber dort achas zman in seder stal schles dort at leg zogt a paar moide do wenn sich aus der schnui und mir das do schnui mit der selber was בין קומת אז דרעיניה פון הידוי, הפעם או ידי, נורדם מסדור דרעיניה פון רובן שימן לוי, נורדם קומת דרעיניה פון הידוי. זהו ידוך אחריך. דרעיניה פון הידוי וסיידוכו, זה אחריך דרעיניה פון הברידה פון רובן שימן לוי. וביר עניין זה, דל תרבה מס בדם עניין, ויעזה גיטה סדוך רובן שימן לוי, ואת נוילת דרעיניה פון הידוי פון יהודו. was er schaiches zu dem, und von was darf genau durch sie kommt es heraus. So geht der Alte Rebbe, und wir reden sie, in der Ruven, was meint Ruven, u al Shem, Reuven. Ruven ist äußere, sie wird zwei Wörter. Reuven, Reuven, das ist Prinas Rie, und Prinas Rie, das bringt heraus der Inje von der Habe. Und Bein ist der Inje von der Habe. Also wir wissen noch, der Inje von Bein, der Inje von Eved, der Wöde von Bein ist bei der Habe. Und der Wöde von Ewer, das ist Prinastire. Das Alte Rebbe hat es nicht stößt, aber das ist der Chore der Pashtes. Als Reu meint Rehe, und Rehe so, ich habe Remes am Schoch als Prinastahave, und das ist ein von Bein, ein von der Habe. Also über Bein dient den Tatnen mit der Habe. Und wenn ich Kossuf, Pnei Arje, El Ayamin, Arje, es ist Rehe. Rehe ist ein von Kiruv, ein von der Habe.
Geen nooit degen mag naar Reuven, Timon, Reuven, gewen in Dorp. Timon, ik hier een geïe, hoe hier een is kous de Rechibo, dat is de een van Jemin de Karemes, dat is de een van Dorp. Dat is hier een is kous de Rechibo, kama shakosu, kibikuro, bataene, bereshiso, roisia, besechem. Als je bataene, als wakst, dan is waarom je bent, simt de geweldige liefschaft. Und bereshis in der Zivor, als ich habe Kur batene bereshis, so als ich bin klar Israel, und afar Reisa v'Seichem, Reisa meint, ob es der Lipgiat, ist Reisa meint, ein Engel von der Hawe, וזהו כרוע השם, וגוימר, כי אתו יבן אישי, וגוימר. דו אם פוסק זה תמונך ברובן, אז עלי עוד גזור כרוע השם, כי אתו יבן אישי, זה מה אז ראייה, ברינק את הנפן האבה. ועניין המשוך הזו בכנסת ישראל, הוא רובוס מדי נפן המשוך הפן האבה, כנסת ישראל, רובן דרדרי נפן המשוך הכנסת ישראל, אין על השפות הם דרך המשוך הכנסת ישראל. רובן איז ממשר דרי נפן ראייה, ודרי נפן בין, ודסמן את האבה. Das meint, es kommt darauf, am Schoche von Abe in alle jüdische Kinder. Wie ihr am Schoche so, beknesset Israel, und prinas listakle bikore le Malke. Das bringt darauf, es ein von uns Beinen uns in Kvoid am Melech. Listakle bikore le Malke, das ist die größte Dage. Das meint ein von uns Beinen uns in Istaklus am Buko, a tiefe Rie, a tiefe ist Beinen uns in Kvoid am Melech, bikore le Malke. לאויר סעבה עד שתכפוס דווקא באזבורך. על דרך זה נסכנו פסוקי דזימו ויצרו קודם קריאה שמע, כדי שיובו לקיר ואהבת בקריאה שמע. ונבדם עם חזל מסק מגוין, גם צרסלף עם פסוקי דזימו, מתי יצרו יופעה קריאה שמע, כדי אם זה צוקי מנצימקיים זיין ואהבתו בקריאה שמע. וזה צדיק הכבון אופעי, זה אורים צוקי מנצימקיים ואהבתו. מקריש מעלה נזיך נכניש בתכלס הכבונה. בתכלס הכבונה איז מקריש מבדות נסקבול עושה מלכה שמיים, ונדוס ברינק את האורס ואהבתו. דאיק הכבונה איז האורס סוכומן צדניקו דאפם ואהבתו, ודוס דאיק הדוויקוס בשם. נסיבר את הנסוי האהבה אצלם אבלשנו, ודוס דאיק הקשר אצלם אבלשנו, דווקא מתנקרח האהבה. דוס דאיין פעם פנימי, אין פעם נפנפס, תולי בלב. ודוס דאיין הכבונה פעם גנס הסדר התפילה. כי עיקר הכבונה בסיפור שבוכה של מוקרים הוא כי לא ידעי בידי לבדו נשכנו קודם לסבבי זיה לעניונים פונגד לסשם לפי שהיא בחינת הלם כל זמן סנו בידי סנו נסך לנבון אלא סעל סנו נעיניה פונד הלם ואפי לגן ופה מחתרת וכולו זכרון הקרי זאת גמרי את הסך מולד על הראשון וחזל אז נאום על הגן וסגית חיית את המחתרס unter dem Chava, unter dem Chava Stub, weil er weiß, dort nicht nur am Atmen in der Ritze, und er geht heute seinen Aufgaben am Achteres unter dem Chava Stub, weil er weiß, gar nicht in dem Ritze. Und wenn er steht, der Pum Achterte, bettet dem Ebersten, also muss er sein in die Gnewe, ist doch was, er glebt den Ebersten, und er glebt der Ebersten können helfen, und er glebt der Ebersten hat dem Ois, und er ist Pallel für ihn, was ist er mit Pallel? אז המצליח זה עם דגנבי, איי דגנבי דרך הדובר עושה סיכם רוץ להשם, ודסוין זה תניש כסתיר, פרוס בלדוז וסבי סינגד לסה השם, ונבי סד הרם שכן אמר פון דס אל זריר תנשטון דמידס, דוד בסערות תמידס פון טייבס, פון דגנבי, פון גלד, מידה לזכן, דוד סריר תנשטון, דוד סביל הביתה, מידה מסבי סד אל סד הרם שטור, ונעוד הקורן, עוד הידיה, ונדסני גדוס אל אויפן פון ההלם. אפה זה, איזה פה מחתרת, איזה חמון הקר, כן השתי נעפי המחתרס, ובטן מייבשטן, וזה נאמר לפן צטון הזך, ואו סיכן גרוס על השם, ולדימי דזיין, וזה טייבטן, דמיין פון גילד, איזה איך פון דעלה ידיע, איזה בסורות פון דעלה סוגר, איזה סורות נשכנע שפור יופה, מי דה מסרבי זעלה ידיע, ונדסני גרובה דמי דה, זביל הביתה בסרביל, וזהן עמדים על עומדום בתוקף, אז היא בפריח, זאת סדגונש גריר דמידס. דוס את הפשעת, בעל הרות נשדים איים בפנימיס, הרות עשנו במקיף, אין האויף מפון אלם. וליובו לקיר ואהבתו קיים, כשישם אלם על הגילוי, ומבחינה סידיה לבחינה זריעי הממש. זאפה רויסגף מבחינה סידיה, ומפני ידיה דאפה ודאפה סקומן, שבבחינה זריעי, ראי הממש עצרו, זה לא זה כלו, ונזום מהרגש, von der Habe zum Ebersten in der starken, aber starken Öfen von Rehe, demus wird es nicht gar nicht der Ingen bei ihm und demus wird es das Spür auf dem Midas. Wenn sie sich jetzt im Helm in der Gilu,
הוא מבחינת ידיעה לבחינת ראייה ממש, שהוא מבחינת גילוי להסתכל דווקא סביבת האינפון הישגלוס להסתכל ביקור על המלכה. אז זה את עצמם ממש בחוש דווקא. דוח דם ברינק תסם הורש דעים מגולה, והיינו, ועל ידי שירבה לספר בשבוחו וצבורך, לעמיק דייתו איך שמלכוס ומלכוס כל הלומים, אלף אלופים וריב רבובון חולו, והוא לבד יסבורך ויוחד ומיוחד, כמו קודם שנברו אילום, ועל סנשתו וסכימוקים בהם, זה אלה מן אילום, אלף אלופים וריב רבובון, וסעל סיזן בהם מסקייס כקיים ואפס, הוא יוחד ומיוחד. והוא לבד יסבורך ויוחד ומיוחד, כמו קודם שנברו אילום. ואל תראה בלעצמאס בנתן היחד מפרק מבוב, הדעים פון הסבירים של הלם אבושן וארז, איך הפונה לעניונים, ויגרויס יאו למסענן, ויגרויס אלן דידידיד, יאלו אלף אלופים מריב רבובס, משורס ומדליהם, מלוכים מריב רבובס, כן אלס קיים ואפס, ונראה בשתרז יוחד ומיוחד, כמו קודם שנברו אלו. כמיים היוחד חיו אלומים, מלך, במיטס שם יוחד הוא, שהוא לבד היו, בסמית יוחד, בשעוד אין סיגר חוץ למסגון אשתו. דוס דה לושן דה טייס שכון שם יוחד. בעניין אחד הוא, שנמשך בחינס א' בחס, בדלת, שם זה הריקים באורץ. אחד דה טייס שעשה נמשך דה א' ודה סיאלופה של אילום, ארז נמשך ונער דה אין סיגר אין דה חס, בסמית אין זה הריקים באורץ, ובדלת, בסמין דלת רוח סוילה, שהם זן הריקים באורץ, דסדרים יפונחות, שיהיו פתלים לייחוד ויסבורך, שהחייס של שמיים ואורץ, אוי לבין נכלל במקוירוי, דסדרים יפונחות, על הרי משתר דה אין סיכר, אין דה אלה ולטן, אין דה אלה ולמיס, ונעל סיסבורט כלפיהם, ונגן סל שמיים ואורץ, אין נכלל במקוירוי, וכך אוי לפי לחייס של הרוח נס, ומשקוסו ולכו הווי הגדולו, ארסיס לכו הווי דה למידס עליון, זה נכת בוטל על החייז רוחני, זה נכת בוטל לכו הווי, זה נבוטל אין מייבושן, מין ניחם במקוירו, אין יחודו של אילום. ורק ברוך שם כבד מלכוס אילו אילום, ושל יויס אילום אס נפרודים, דוד בסדה המציאס אילום אס נפרודים, ודאי בשעת גשף, הם רק מבחינת מלכוס איזבורך, וסבורך שם כבד מלכוס אילום ועד. אז אין די מלכוס ומכוח מלאס המלכוס היא גשף מגבורן לאוילום אין די ולט אין יפון ווייד בזוויד שטח הזויר אז ווייד יש איזה איכות בחילופי אויסיס וו אז זה זה באלף ואין אז זה איז חס ודלת איז דלת ואל תראה בלסמאס בפשידי נפלט על כל פעולים דס אלס נמשך עם בור שם כוי מלכוס ולאוילום אין די ולט ודוס ואת נמשך מכוח מלאס המלכוס ודוח דה מסיידי דך מסבונן דה עלי עניונם. אז זה אלס ולבד, וכשיירך בעניין זה בואי מגבין עושה בבחינת גילוי במויכה. שאתם זיין כלו, אם בואי מקבין במויכה ואתם זיין גילוי, ושאתם זיין כלו דה עניין, אז איבי הזה תעשמה משבחוש. ולא איבי ידיע לבד, נשתה תעשור מן אוהב פן ידיע עלי. תאמר אלס נבואי פן ידיע עלי, אותו כזאת אוי ומה דה סיד נשמע ואין פן הלם. און אלה מדפשעת עשנה עניין פה מקיף. ודפרס כזה נמציאס ונגן מן פה מחתרת רחמוניקריה. ואיס נשמע משכן נמידס. דס איבסיס נו בידי לבדו. או בתומס נשנו בידי לבדו. סיס נו בגילי במויכוי. אירוטס בגילי ממש אשפיטוס מעזטס ממש בחוש מתשטר כראי. מתשטר כסטקלוס סזיביס ממש בחוש. אז המולת מזה הרבה בסגלוס ליבוי. ברינק דסם הורי אסייך את הרבה בגילי בלב, לי אס נכספו וגם כל עשו נפשי, צו עומק המצליים פונם, פון מיספון ואהבתו פון קרישמה, ביוב אלי קיום ואהבתו סבי אלי ככו ממש. דהיינו לדוף כבוי, בין סוף ברוך הוא ממש, כמו שקוסו ומילי בשמיים וכולו. דוס אלה סידה עניין פון ראובן. ראובן זה פשעת ראו, מודם תחמס בוי נזיין ונזן, אין אוהב פון הראייה בהסתכלוס, אין אוהב פון הטיף הראייה, נשתם ראייה, נו הסתכלו ביקור עד המלכה. דוס איז מויר דה אבא צמי בושן, אז על דה אבא דה מידה, זה ליחד ולן זיין דורק צמי בושן. ונשנו אבי ידיע לבדו, נוס זיין איכת נו אוהב פון ידיע בגילו במויכו, באוהב פון ראייה פון הסתכלוס. ותקלוקת בגילו ממש. ומילא בתסום השפוע איכת עבדי מידס, בתסום פועל, אז על ון איכת זיין דורק צמי ברשן, ונזל ון אז אלץ
wird spielen in der ganzen Linie von einem Schocher von der Welt, und das ist Prinz des Malchus, wird er spielen in dem der Linie von der Chorabai, und das ist alles der Linie von dem Ebersten, das ist alles der Linie von Boruch Schenk, wo der Malchus wird für das Maß begrenzt, und das ist der Linie von der Istakles, Bekor, der Malke, und das ist der Tag, das ist der Kavone von der ganzen Linie von Psyche des Zimro, was Chazal am Abbegestellt, nach Zimai mit den Deiter, wie der Ebersten, Malchus und Malchus, Kol Eilomim, und alles ist Urevado, und das ist alles nicht nur der Chorabai, alle Unionen, viele die Mille des Elionis, nach Hohawai, Akdilo, das alles nach Hohawai. Das heißt, man hat das oben dem Ingen der Oimekabino, und hat das oben dem Ingen von Gile bei Moichoi, und das ist der Ingen von Reie Mamesh bei Chushis. Und das ist der Ingen von Chushis bei Gile bei Moichoi. Und das ist immer Spier sein Echert auf dem Mides, und das ist im Zubringen, und das ist oben Amas Hashem bei Gile Mamesh, und das ist aber alle Kecho und Mamesh, und Dovko bei Ibein Samboch und Mamesh. Und das ist Mide Vashemayim und Chulo. והנה זו גדלת רבה ואיתה, כסי בכל אבוך, נתפוסק שתי יותר דעב עשה שם דעב זין בכל אבוך, ואומר חזל, בשני עשרה יכול, דהיינו שתהי האב ובבחינס בל תשווה, הדעב עשה עוד סמי בשנות זין בשני עשרה יכול, סיים את נהי עשר טויב, וסיים את נהי עשר רע, נושא את הזין אין הבחינה איפה נופן בל תשווה, אבל תשווה לתאי, תשווה מת נשנה נעושת גזין, נור אין עושת גזין, דור נור חיין אופן תשווה, וזה ששייך בעד נהנה, כי התשובה אינה דווקא במי שיש בו די עברס חס ושולם. אלא אפיל בכל אודום, בייד נהנה מדו די איפן תשובה, בעין תשובה מיינת לאושי וסנשום למקוי רוב שורשו, שעשו כלולו במצילו ברוך הוא, וצרורו בצורי רחי מסווי ממש, ולשום וקום תחרוב פוגו היך מקור, וזימן כלול במצילו ונאוי אינסוף ברוך הוא, וצורי רחי מסווי ממש, ליורדו במקויים כבוידו, ונסלב שבוי למה זה הגשמי. נסערו במקויים כבוידו, איך גורא איך פלץ, ונסערו כמדו מלובש, אם לא למה זה הגשמי, הגוף גשמי, שאפילה כל הסוגס הרוחניים, שמסגס, נסלבשו סבטריך הגוף, נגרס את הסוגס ונשום וכן עובדו, וזה מלובש, נגרס את הסוגס וסלס, אם לא יפלים תחת בחינת זמן המוקר. איזה חושב זה סידוע גבל דגי ירידה, von der Kopf, man sie kommt, dort ist auch echt von meinem Mokrim. Und da, sie kommt auch ein bisschen auf, sie ist durch den Guff, sie kommt auch ein bisschen in meinem Mokrim, der Sog ist alles in Göttlichkeit, aller Sog ist Ruchnim, ist alles noch ein bisschen in Zman, mit Mokrim, mit Seichel, mit Mides, mit Zorich, los Shiva, alle Deva, Yitzhak, und Hashem, und dafür umkehren zurück, durch den, was mit Schreit zu dem Heberschen, Bazzalem, was mit das Bazzalem, כי צהל לא היה מוקו עם שהוא בחין הסמצר הגבול. הרפילת הזה זה מענק, אם נפלז וסר דאורגו כמדור בלמה זה הגשמי. דורת נזר אורגו כמדור עם הגבולס וזמן מתמוקו עם. אלא זה המצר פונה גבול. המצר הגבול זה סתות מבי, אבין נשען אל המצר פונה גבול. אבין גן צריך צום מקור, צום שורש, ודורת נזר איך איפה מצר הגבול. איך איפה זמן מתמוקו עם, דורת נדה ביט לגמרי, אין אורגו סוף ברוך הוא. מצילו אלגים ברוך הוא בצורי החיים מסווי ממש, וזה כפייה. על זה נאמר, מה שרוצה יסער אתכם אל מצרים, מבחינת מצר, חולו, שעל ידי אמרי רוסה שיהיה לו יהיה להפך, על ההפך, תגדל העוול לשם ביסר סייס, להסקל אל בוער לסוף ברוך הוא, כי יסחו אין אוהר אבו מן החושך. דברים שאתה רואה שגם מפנינו במצרים, steht da das der Ringer von der CS Mitzrayim mit der Stadt mehr als Mitzrayim von der Mitzorim und Gewulim was da die Welt in einer Magashmi in der Gufa Gashmi mit der allen Jahren von Zman und Mokim nur dem was Said nach Mesmama auf dem was er bekriegt sich da in der Mitzor Gewul und er wie sich da mit seinem Mekos mit Schirisch erst dem Dreim Stab und er nimmt dem Arois als er wird CS mehr als Mitzrayim mit Prinas Mitzor nur dem was er hat dem Rius und dem was er gefühlt sich in der Mitzor Gewul דור דם מקים את האגרסר מדרגת מן האבה, מקום את התשוקת שזיין כלול אין אוי רסור ברוך הוא, עושה למעלה מן הגבול, למעלה מן המיצה, וסיטוט עם וי, אז אגפין סכן המיצה, דור דם רירוס, וסיטוט עם וי, ואת בהם נוי לה את הגבל דגי האבה נתשוקת, שזיין צבן כלול אין אוי רסור, ועושה איך איפה מיצה הגבול, ונתשוקת קום דווקא, איפה דם עושה אגפין סך אין דם מיצה הגבול, כי יסרון אוי רבו מן החושך. ועל זה אומר חזל, מוקר שבא לתשובה עומדים, אין צדיקים גבוהים יכולים לעמוד. ולבא לתשובה עומדים כוח, בייסי גפין איזה אך בית, כדי איסי בזויה, למה שכן לבחי להתיר,
die man der Tshuva ist, ziehen sich zum Eber, mit Goa, starken Koyach, weil sie oben dem Gire, der Kie, darf sie in dem Mokam am Metzah, mit der Bakum sei mehr, der Getschuke, heraus zu gehen von dem Metzah. Lie ist Gile, heuer und so, Baruch und Mamesh an Nafshoi, hat sie gam Chayas Agur, von Nefesh Abames, die Koyach Yoseyem, Yisabchu, und Yoshuva, El Hashem, Yisabchu, Chashoi, Chunen Heuro, der Koyach und Malchuvi, ist also mal nur den Koyach von der Tshuke, weil sie der Herr, זה שפירן, אז זה גפין איזה גורווית. ואת נוי לבזי העניין פונה גילי אוהר נסוף ברוך הוא, זה בין איזה נלם תן צמבר של נאויס כפונדה למצורים. וזה חייס לצמבר של מדגרס לכויחס. מדהם האום זה הגבל דגן כויח, בידה, זו היווית על גן שחייס הגוף, מת נפש הבא מזה, דת נפח, וסברת נספח השוי חולן אוהרו. נספח בישוב על השם. וזה זה כויח ובל תשובה. זאת זכת יד היית, דל זיין לבחינס בל תשובה. דוס דער יעפער פון פון משנה צעגן באפט בחל באופחן אז מיט קרח מיט יצור וואס איך גיינ צך דא אין מייצער גבול און דאָט אין מייצער גבול איז ער ווייט פון מייבסטן דיי דאָ דער יעפער פון קבול איז פון זמא מיט מוקן דאָס דאַך מאוס ביגן אַ געוואלדיגע מייגוס וואס ער זאָל צו דער ווייט צו זיין מיט קאָ וואס זיי גאָ הייך וואס ער האפט פון זמא מוקן ער האפט פון אַנער מייצער גבול und das bringt der Marissa Tschüke, also der kann nur für ihn, und der Name Arbeit zum Ebersten, wie es, als er zählt zu dem Marappach sein, der alle gewohl ihm, der Marappach sein, der Chöschach Lohjo. Zero, Kiro, Hashem, bei Onji. Piro, Shalidei, Onji, Merudi. Dordem, was er gefühlt, sag in Onji, Merudi, das ist mir Rirus HaNafesh, שביסרוס לסעתו נמשך לי שסרוס ללילה הוא כמיים הפונים הפונים אל הדר ולתראה ולסמאס בדעות נכת הפרק ממבוא ונתניה כמיים הפונים הפונים יסרו אינו אוהר מבחינת ראייה סבקום תגבלדיג יסרו אינו אוהר נויפים פן ראייה ותפיר גזוקת מלמעלה למטו כי יאווני מבחינת אישי אז הדרי בשעון מבחינת אישי, ודבר אישי ועזוק ביתה, ואני כמו שקוסו בהם, הוא תקרא לי אישי, פירוש אישי, אישי לי ממש. אז שפיין נדמי בסטנה, זה בארז ואין ארז אישי ממש. דהיינו, כמו שקוסו בהם, הוא תקרא לי אישי, אישי, אישי לי. דהיינו, עד שוקי, שממרת לו מיילה, מבחינת ויש שקוסך, שהוא אישי לי. בקום נד שוקי, נד שפיין, עד הרי בשטה ארז ואין איש. תהיה, מבחינת איס קל וזמן סוף ברוך הוא ממש. dass er dem Zubringen, dass er sei gewaltige Awe, als er mit seinen Häufen von der Skalbis und euren Sohn Bucho Mamesh, als er hu je ischi eische li Mamesh. Und er spielt im Eberschen mit der Eberschen, er ist ein Eisch. Das ist Geroa Hashem bei Oni. Aber der Eberschen wird sehen, bei Oni, in Merirus, was er hat, mit Koach, der Oni, was er gefühlt sich in Azeweit, in Neulam Agashmi, in Zman im Okul, in Anam, in Mitzorim, in Kvurim. Das hat immer so eine gewaltige Habe. Nach zum Stück ist ein zum Ebersten, ich vergo ein stark Neufen. Wie es wird sein, kann man einmal Pone mit Pone mit der Ebersten Mann zu sein, Prinas Eish Shali, Prinas Eish Lamailo, mit dem Schaber an der Mata, mit dem Spirin hat der Ebersten, er ist ein, er ist Ishi, er ist Eish Shali. Weil einer hat Schuke, der Mata Lamailo, will ich auch zu Kossach. Hat Schuhe, Eish Shali, Mamesh, Kiminet, ich hab keine. בחינס חיבוק ואיסקללוס להסביל אוהר סוף ברוך הוא ממש על נפשי בתשוקה זו. דוס אל זרים יפה ראובן. איזה אל תראה בן אמרס בצווי עניון. נרש נחלי כזה אמרס בו. אז דו דרים יפה ראובן ודוס דרים יפה ראייה. ראובן דרים יפה נסתק לי כעוד המלכה. דוס מוער עד יאהב ביזה זובר ממש לדוף כבו יסבורך. ודוס דרים יפה פסוק רזים רואים את יצורר. in its own comments to the Kiyum Mitzvahs ve'ahavto b'krishma. Das ist der erste Chilik. Das Rebbe ist mal. Muss es sein, häufig von Ariya Mamesh, in häufig von Gilui, Prinus Istakle, der Mele wird sein, hier von Pimius, nicht nur in häufig von Chizönes, von Helem, aber dort ist ein hier von, kennen sein, ein hier von Gamma, von Machtarte, das ist ein hier von Makif. Nur es ist sein, häufig von Pimius, durch dem es wird sein, häufig von Gilui Mamesh, es ist ein Echer von Yediye wird wer ein von Reie, Reie Mamesh, ja, Gilui von Estache Davke, durch dem es ist auch jetzt beginnt, der Akkor in Eberschen, der Herr, als alles ist ohne Wadde, muss ich gar nicht nach Hutz von ihm, und alles ist Bunkel in ihm, und alle Oilem ist, was sie da, ist alles Chayelom, und alles nur obchen als Melech, und der Eberschen, der Erl, Jochid, und Juchat, ohne Wadde, und das ist der Ehre von
יוכי צהי עולם המלך, ואת הדהר הזל שזה לבד היו, זה שאתם הוריס מרגן הגבלדי העמוקי, הגבלדי דורדי העמוקי פנדמת, זה שאתם הוריס מרגן הגבלדי גילוי במויכה, נשנה בידי בלבד, ואת הסמספרים גנאים פנאה ובסגלו סליבוי, עד הסנזיין נחצפו, וגם כל סון נפשי, אז זיין העיר פון פנימיס בלב איכת, ימלא וזיין ואהבת את השם ולקחו ממש, לדוף קובוי בין סוף ברוך הוא ממש. נושא אין חלק, נודם אל תרם המסבר, עשית נוח העניין, חוץ נסבור נסגר לסע השם, אין איפה פון גילוי, אז זיין העיר פון הסתקלה, ודורס ותרבט בתפונם בתה, בתה, הרוי סגים פון בחינה סידית, ובחינה זרעי, נושא את המראה מגן הזיין פנימיוס, איזה ואלון לדוף קובוי ממש, כל עושה נפשי ממש. חוץ זה מלנוח, האם איפה מרירוס, האם איפה תשובה, ודסי בכל אוב חוב שני צורכו, האם איפה מבחינס בעל תשובה, נורדם וסעיד איסך מסמר מלן, אז הגפין צגור וית, ותשובה מית ישנו מעבירס שביודו, ותשובה מית זך אונקן צריק צומקו, אבל תשפין אז אז וית פמקו, וית פמשוירש, אז וית פמי סוף ברוך הוא, אז וית פן השורש מהתקום, פן איך פן השטלסלוס, ונגפין צרדום מלובש עדינו מהגשמי, ודויז על סתחס הזמן, ומוקו עם כל מיני מצור וגבולים, ונוסתם ואיתו, סיזיין בצלו, ויצעק על השם בצלו, הסיזיין צלו, אם אתם מסברים, אני אגבל דיגת שוקי, אגבל דיגה בעצם עבר, שנקי ישר נורא רבו מן החושך, ודיד שוקי, וסקות פתריך המיצר, דוסת העניין, פון בחינס בל תשובה, למשכן ובחיל היתיר, זה בקום ונגיל אוהר נסוב ברוך הוא מתגבל דגן כוח, וזה למהפך, זה גם זה כוח הנפש הבאמס, זה לזה מהפך מחושך לאוהר, מכוח דגבל דגת שוקי וזה אום, פונדם בדם הזה דהר הזה, גפין איזה חלמטו, בקום איזה גבל דגת שוקי, סצמי בשטן, זה ערוף גן צריק, זה מקור למעלו עצם שורש. די האבא וזה אום, מתוך החושך, לסגור השטר ככוח, ונוס כמהפך זין, זה על עניין המגשמים, אז הוא ולן תקנות המעבר שלנו, מהפך זה ניגש מסכת מחוי שפך לאור, זה ולן יהיה פה נספך, חשור יכול לנהיר. דו עושה על זה יהיה פה ראובן. והנה זה כלל תראה בבית, זה מהיר ראובן, שהוא עניין מבחינה ספר של שוינה שבקרה שמה, שהוא מבחינה זה רוצוי. זה יהיה פה רוצוי, זה יהיה פה ראובן, זה יהיה פה נהבן. ופר של שנייה שבקרה שמה, היא מבחינה שימוין. בו יום שמויה תשמעו שהיא מבחינה שויף. דזרים פון שויף, דזרים פון יירה. כי ראייה היא מקורב. ראייה דסי זה ראובן, דסי מקורב, דסי פון האבא. מהן מבחינה סאבא שמחמסה קירו. אבל שמיה, שמיה זה אלמון מרוחיק. מהר תפסלח ודווייטנס. דס בריק תאורס הירה. והיא הגרמס מבחינה סירה. וכמו שכל סורו השם שומעתי שמאחור יורסי. כי העירה היא בו מחמס בחינס הריחוק הנמשך מבחינס מויל דרכה. וזה הפך פה ימין מקרבס. ימין מקרבס זה סיין פן הקירו, זה סיין פן העירה, זה סיין פן העבא. זה סיין פן ראייה, זה סיין פן העבא. מה שאין כן סמויל דרכה זה סיין פן ריחוק. ריחוק שף זה סיין פן עירה. לפי שהוא דרכה הוא משפיל עצמי לא עם הנפשי, בו זה סיין פן סמויל דרכה. אז השפיר צריך בית פן המאבשן. אז מה השפילה עצמוי? הוא נדריך את נפשו, לא ילמר מי הוא, אשר אורב ליבו אלו גשס חולו. ואיך זה מה שזה אין הוא רוצה כן אינצו כן עצמאי בשלו. בין כתסים הורס הגבל דגי יירה, השפיר צריך בית. זה אין פנם ריחוק, השפיר צריך בית לסיים פסמול דרך. אז היה טיפל עולו ואירה ופחד בליבוי. כמו שפוסו, והיה רעום בינו, והיה עמדה מרוחי. שבשביל בעיינו, שנופל עליהם אמא ופחד, לפיכר ויאנדה מרוחי מבחינה שמיה. וכעניין, וזה שתית עם רוץ, ליבוך, שויב לאחות, איף זה דיין פן רוץ, זה דיין פן רוץ, זה דיין פן אהבה, אז תביס לנו שויב לאחות, אז אנחנו כמנס אונקרן, צמאי בשם אוהב פן שויב, אין העניין פן יירה, וזה עושה שויב, זה דיין פן, זה שפיר צח בית, וזה בן כתורס העירה, זה דיין פן שויב, זה עניין פן אבל יש קרבו סמי בשינו איפה מפון הירה. וזהו עניין פרש השנייה שבקרה שמה, שהוא מבחינה סירה, כמו שקוסו ושומר לכם פן יפתה וכולו. וזהו שקוסו כשומע השם, כסנוע נויכי. כשומע השם, כסנוע נויכי, דשתית בשימון. כשומע השם, כסנוע נויכי, וכניע ניזה בין הבנים, אז דיינה, שעל ידי יסרו סדה לסת.
מה שמעכשיו בעינו לשנואו על ידי שמאל דרכה, נמשך לי את הסרוס הזה לילו, כשום השם מבחינה שמי מרוחק, כדי להמשך מבחינה סירה מלמיילו, דוס בנק תאורי סעים ונסרוס הזה לילה, צובקום על דם עניין פון יירה וסנמשך מלמיילו, דור דם עניין פון שמי ודוס מבחינה זרוחק. אשפיר צח וית, ונשפיר דם עניין פון סמאל דרכה, ונשפיר את הזה ארצח וזגור בית פון אירושן, מי ימי עונכי. דוס בנק תאורי סעניין, von der Meile ist der Mamschicha Ingen von Schmier im Roche, kein von Jire. Das ist der Ebesch, der Mamschicha Ingen von Jire im Meile. Das ist der Ingen von Schimmel. So geht der Alte Rebbe weiter. Wie in Eacha, Kirashmar, Imbrim, Emes, Viyatsif. Noch Kirashmar, sagt man Emes, Viyatsif, wenn Echmod, wenn Neu, wenn Euro, wenn Chulo. Adobo, was er lehnu, der Heinu, das meint Prinas Levi. Jelove Ishi Eilai. Das hat Lehi gesagt. Der Pami Lovi Ishi Elai, das ist ein von Levi, das ist ein von Levi, ein von Achibu. Der U-Inyan Yemine Smolo, wenn er Echalo. Das ist die Smolo, Tachas Lerushi, das ist Prinas Smol Dereche, das ist Yire. Shogram es Lies, Nisiris Roish, in der Eifu von Yire. Yemine Tachab Keini, das ist Mimik Areves, Lies Kalle, Lechur, das ist ein von Yikiru, das ist ein von Arabe. Das ist von die zwei Seiten. Yemine Smolo, Smolo, das ist Smol Dereche. ימינו דס ימין מקרבס, דס אלסי נצבי זייתנו, ובינאי חלו, בינאי חלו דס דיטוירה, דס בחינס לוי, ילו ואישי, דהיינו, מה שהם המזויאצי לדובר הזה היא הטוירו, ששור שום הוא ידנאי לו, אלה שנסלב שבדברם גשמי, דשור שום הטוירה זה גור גרויס, אם הסכום תורם דון למטו, מלובר שינן דברם גשמי, שלכן נמשל הטוירו למי, שיורד עם המוקם גבוה, על המוקם נמוך וכולו, וזה יש יושי וליבוי. דודו זה חמן שטרחת, אנחנו נסבוי נזיין. הם עשו שאין לנו רואי מצד עצמי לעלס אלי קל על בוי רבי, ולאור שיבי סנפש ממטו למיילו, ליחד ומסילה ברוך הוא, מי יעלה בר השם. ריך תקטקס, דו זה שמאלו, זה עשו איש, וסדו זה ימין מבחינת קירוב. בין זה אנחנו עושה, זה דו ויסן באמס, זה אותה כגור בית. זה מבחינת שמאל דרכה. ימין ושמאלו, ונאי חלו, זה סייס את דף אומרים מיר ושמאל, ושמאל דרך. זה דוד אף אמן שביסנא, זה באמס גאו וייד. ונענה נשגאו, צריך מזכר לנס רמי ושנו מכלל. ומצד שני, אף איך תום נעים פנקירוב, פנימין מקרבס, מקורד להסבן, נסגד לסשם, דף אמרו מצ'וקי, לחציו ונכלל למר השם. דף אמרו בית עניונים, נעים פנימין, נעים פנשמאל. די מסמל דרך אין צו שפירה זה אז גור וייט, אני כן לך שדה אין טעם. נצווית זה דף הרום דמי ימין מקרבס, די אין פון נהווה ופני צ'וקי, זה חצו יודן אין טעם. צוויר נכלל, אין אין אוי רסוב ברוך הוא בצ'וקי לדוף קובי. דו אז דף המן שייכת, או בבל, או במצד שני ועשר לך זה אז וייט, ונען נשרו רוצה דם. מי הנוריכי? מי על הבער השם? אבל מכל מקורים דף הזה מזבוי נדיין, מכל מקורים הרי אויר אין סוף ברוך הוא מצד עצמוי, ממילא ומאלא ונמשך גם למטו. דרי בשביל אחד דו דו, אפילו און מיר, אדר ממילא דו למטו. נמשך גם למטו, ששויר המסגל בתוירו, אבוי ואתה נמשך למטו, דוסין די תוירו. והרי מסגל היחוד זר אליין למטו, כמו למעלה. ואתה איך נסגל לדו למטו, דרי איפה ייחד אליין, ואתה נסגל לדו למטו, כמו למעלה. מתנקורך התויר, נרוץ להשם, מתחוך מס השם, וסימלו בשנתויר מן צד הרי בשתי עברדו נסייחת, עבדי ולד למטו, כמו למה אלו, יתחסדו בו איפה ממילא, ירדף אס נשמחים, דוסי דחשין, דוסי דח דוסי וסי, לרי בשדוח עצמו מאלו ונמשך למטו, ואילה זוי, סייבר הזי, על ידי איסק התויר, יוכל עם שחרר נסוף ברוך הוא ממש למטו על נפשי, כן הדוח לבננטן לחצמי ברשתן דוח די איסק התויר, וכן הווה מרוחד מתנועי נסוף ברוך הוא למטו על נפשי, וזהו אם רוץ ליברוך שואב לאחות, שגם למטו בבחינת שואב נמשך בבחינת אחות, אם רוץ ליברוך הדוס את שוקי סמי ברשתן, נעשתי איסנס שואב, dass der oben in mir und sagt, um kann zum Eberschen Dollar Mato oder Echod, wo das der Eberschen, was er nimmt sich nach Mato, kam er in Meilo, der Eberschen so Buchu, was er nimmt sich in die Teure, dass er schäuble Echod, versteht sich mit mir von Schäuble, ich sage, früher, das ist ein von Jire. Bei den Jönen, was sei der Eberschen von Jire, was sei der Eberschen von Ahave, mit dem kann man umkommen, mit alle Sachen kann man umkommen zum Echod, mit dem, was er sich mit Beinen und nach der Herz, aber der Eberschen gefühlt sich nach Mato, kam er in Meilo, mit dem Kurech Teure, וזה רבי שזה ממשיך דו למטו. וזהו אילו ואישי אליי,
שיורד ונמשך אור אינסוף ברוך הוא מלמעלה למטה. וזהו פירוש אמס ויאצי וכולו, שמעריכים לאשר או לקיים את הדבר הזה עלינו, על אבסינו, על הראשונים וכולו. וממשיכים מלמעלה אמס ויאצי ונוחים. מזמן שנעים פון אמס ויאצי ונוחים מלמעלה, ונחמוד ונועים, ליועס המשוחס אור אינסוף ברוך הוא שוער המסגל לבוירת תורה. נושא להמשך בסמזוק נמס ויאצי מזמריך אין עניונים פונם שוחר, נדעי בשביל ממשך מלמי לא יודעה לעניונים פונם יותר, נושא נחמוד ונועים ונועים רואו מדעה לעניונים ודעות נשתית. סלס כדי להמשך המשוחר סוער נסוף ברוך הוא, סזיין שוער ומסגר לברור התורה. אך זו גדל תורה, בביזר אתם אז בגנדם אין פון ראובן ושימון ופון לוי, ראובן אין פון נהווה. ושימי דיין פון ירד, לסיין פון שמי מרוחק. ולוי דיין פון התאיר, לסייס אז דף זיין סי דיין פון נהב, איפן שוקי צמאי בשון לדוף קומי. ולסייס לדף הרום דיין פון ירד, סביס נעזר זווית. סמויל את האחס הראש, דיין פון סמויל. סדהר נעזר סגור בית מיר נויכי. לסיין פון שויב, דף זיין רוץ לבורך, דף זיין שויב. דיין פון ירד. ונאף על פיקי, מידם, מידו דרעים, פון לוי, ושמכן לדענן תרצמי בשנה, אפילו דו למטה, מידם עשר סתק הבית, ולראי בשר בעצמו, עם אלו וממילו, ידענים שר דו למטה. ונכת, על מידותה ככנת, יוזי נונסם, אפילו דו למטה, ריכת, דו סלימטו, ודראי בשרות ממשלו, ניתור דו למטה, בעניונים גשמיים, חוכמים, שיחל גשמי, מצווס מיינסים מגשמים, וסאלס כדיהם זה כן לדעניין את עצמי בשנה אפילו דו למטה ריכת. דו סאלס גרד אין פון רובן שימן לוי, דו סאלס גרד אין סדר אוילמס, ודו סאלס אין אין פון ממלו כל אלמין. זו גדלת רעך, הנה כל גים לבחינת סנאל, עדיין אין מבחינת ממלו כל אלמין. שאין מבחינת המשוחס, מורר אינסוף ברוך הוא לבחינת ממלו כל אלמין. אז אני משך האור אינסוף ברוך הוא למטה אינדיבלט, אינשטלצלוס, מדעה לצמצומים. שבחינת ראובן, אי לאור אינסעווה, ליאס נחצפו וגם כלסו, חולו. בליאס משתו יקקס, ליאס קלל, ליאס יחל ומסילו ברוך הוא, מכלל שאי עדיין, אין הרכל ומחרץ בו אינסוף ברוך הוא, הסביב כל העלמין. המזוקת אז דעים פנצ'וקה, אז זה ניס נחצפו וגם כל סורמין תחוס, אז זה משטויקק, צובר נכלל, עובר על המעשי זה נכניש נכלל, שעדיין אין כלולו, מייחס ברנסוף ברוך הוא ודוסרי בשטר עליהם בסרט נדע גפון סויבב כולן, אין הרגור ואית פונדם, ונראות תצ'וקה יצאו כמובן סודם, נוס דעים פונדעים פון ראובן, צמורר זיין אי ממעלה כל אלמין, עד שוק יצא מייברשטון, צבל זיין דוג יצא מייברשטון עליהם, וארז איך איפה ממעלה כל אלמין, וארז אין ידעה איפה הוא נסריך כל אלמין, בשמיים ממעל, ועל אורס מתוחס, אקול בשווה, ברוך נזיגש, מסקולו כמי, כאילו ממש חשיבה, ודוס אין ידעה איפה הוא נסריך כל אלמין, פונדם איזה נרקור וית, ונצדם לפרמת שוקי, ודוסרים איפה ראובי, ועל דרך זה שער הבחינס. אלו שאין מבחינת המשוחס כניס ממעלו כל אלמין. אז זה על האנדר בחינס שנעבוד את השם. אז אם המשוחס כניס ממעלו כל אלמין, וזה בר נמשך יעבץ מעבר שאין בחינס ממעלו כל אלמין. אבל בחינס יהודו, שהוא בחינס הידוי, שהוא בחינס ביטל ויסקלולוס, והוא נסור ברוך הוא ממש הסביב כל אלמין. דעים פה יהודו, דעשי דעכם מדרגי פה ממעלה, ודעשי דעגי פה סביב כל אלמין. והן אין בחינס השתחוו שבתפילה 18. דוס דעים עצמי זוק נוח אמץ ויאצי, ודוס דעים פון לוי, נוח דמגית יהודה, ודוס דעים 18, דעים השתחוו פון תפילה 18. ולכן תפילה בלחש ובחשוי, וסיס בחינס סביב כולם מלמעלה, למעלה מבחינס השתלצלס, שאין בגדר המשוחר בשפוי כלל, ואין אוהלה בשם אהבה כלל, רק בחינס ביטל במציאס ממש לגמרי. והיינו, בחינס, השתפכו סלחי קובי או ממש, ליאס כעין ואפס ממש, שזה מרומז עניין שתחווה, כמו שמשתחווה לפני המלך, שמבעת לסעצמי וכולו. ודוש דרים פון השתחווה עשו 18, ודוש דרים פון תפילה בלחש, מחשוי, ודוש דרים פון סביב כל עלמי, ודוש דרים פון איך פון על העולם, איך פון על השתל שלו, ודוש נגיד נשתון דעל עניונים פון סייכל מתמידס, ודעל עניונים פון אהב ועירה, ודוש איך פון על עניונים, ודוש ביטל לגמרי במציאס, ודוש דרים פון
von Jehuda oder das Ingen von Bittel und Bittel meint Bittel bei Messias, das ist der Chavoyes von Schmeresse. והיינו, בחינס השתפח של חייקו ויר, נזכה עם אפס ממש. וזה אין פשטח עבור יש מבטלס עצמי, כמו שמשטח ולפני המלך, רק כדי להיועס בחינס זו, שהוא בחינס יהודו, בחינס אטו, הדעים פה יהודו זה דיין אטו, דיין להיועס בגילוי, כאילו לנויכח, אז אום דמיין פה נביטל של יהודו, שדיין בבחינס אטו, זיין נוי חך אז דה הרן שפיר אז דה רב שטר אז איך אפון על עניונים ונראה זה בחינה סביב כל העלמין וסבן לשתור כן שום ערך ונעל סיס כולי כמי כלא חשיב ונעל סיס שוב ומשווה ונעל דה הרן אז על סיס ולבד ונדו זה זיין בהם מבחינת אטו דו סילי נוי חך עובדם דה זיין פריר צורך ליהו יסטיידוך האחכו שצורך להגדים תחילו מבחינת ראובן שימן ולבי שבהם ועל יודום דורך רובן שימן לבי ודסי זה ראייה מתשמיה מתרה ודסהבה ואירה מתרה דורך דם איזה יום שחגילו מבחינת סדו איזו דווקא נור דורך זה כן ועונים שדעים פנדם ביטל צמאבר פנוי דוי פנדם ביטל במציאס בינסוף וקיבלי קדימה מבחינת רובן שימן לבי און דה הקדומה פנדם רובן שימן לבי דסמאים און דה הקדומה פנדם אהבה נסבנו מזווה כזו כתובים מבחינת סיסטקלו מקורד המלכי ועוד דמיין פון שמיה, דה דמיין פון ירא, ועוד דמיין פון דוויקס ושם מן התויר, ודס נמשך למטו, ועוד דה לזכם, לא נמשך בחינס יהודו, שהוא בחינס ביטל וסקלולס, בבחינס גילוי, אלו, בבחינס אלם ומקיף, כן עוד דמיין ינו, נו איפה פון מקיף והלם, ולכן, אי אפשר להסחיל, תפילה 18, בלי קדימה, פסוק לזים רבי יצרו וקרשמה, הפעד אף זיין פריד תאים פמסקי לזימרו, יצאוי, פן קרישמי, דסיבה אבטו, נורדם אשכן גן שמן עשרה, ודסדרים פן ביטל, הסקלו לסביזן סוף, דסדרים פן הידוי, פן ביטל במציאס. ובמינכה זו גן סמך צדק נגוי, במינכה שמספלו להם רק תפילה שמן עשרה, היינו, מפני שכבר הקדימו בשחרס, קריאה שמר ביחסר, ובערביס, צריך להחזר להסחי כי השמר וחסר נוחם מרקוי למה תפילה. וזהו אי הנורס תחילוס המסויפון והמבין יובין. דוס דרים פנורס תחילוס המסויפון על סייס עד העניין פנורס תחילוס המסויפון מנת עד העניין פון תחילוס המדוס דרים פון דאבה פן ביטל במציא וזה אחת המדרגי דוס נורס מסויפון אין דאגס וסיס קושו אין דיבלט אין in die Dages von Reuven Shimon Levi, also er wird nimmst an der Tchilosom, und das ist der Abbe mit der Meilo, und das ist der Abbe mit Bittl, mit Metzies Regamre, das ist die ganze Bittl, ist Karlos, und keine Abbe viele, die ganze Bittl, ist Karlos, die Prinzess in Doe, mit Bittl, mit Metzies, Ramesh, der Herr, mit Elbisch, der ist er, alles ist er, und zu nehmen ist Gornishto, und das ist ein Beimer, von Gilui, die Prinzess Ato, das ist Afke Nord, durch den Seifern, und das ist die Union, und das ist die Union, und das ist das ist der Ehren von der Stahlschule, das ist der Ehren von Ruhe, Schimmel, Levi, und das ist der Ehren von Malikolalme. Durch dem kommen wir rauskommen zu dem Ehren von dem Bittl, zu dem Ebersten, wer ist Eche von aller Leute, mit dem Beginn von Sebef Kolalme. Sogt Alter, aber weiter, wie Ine, Jane, die Se, Jotcho, Boi, Refoi, Wecho. Steht weiter, euch geführt im Prasik. Jotcho, Boi, Refoi, Wecho. Der, das ist Wecho. ויבחו אימי עניוני אוילום, וצורכי הגוף הגשמי. הגם שאודם צורך לה, על הגשמי זה גניונם דף נוב, וכל מקום צריכים ליאויס בבחינס אוירף, ולא פונים. דף זין אויפם פון אוירף, עשיס בל כוחוי, ניש בבחינס פונים ברוצן. בבחינס פונים זה גם מצמר סלק עם דרגי אבס, מן פונים, אין השויס יעדו בלב הנפש. זה סמין פתגן סארצן, דוסי זה בבחינס פונים, דוסי זה ניקר הרוצן. מבחינת אוירף מיין, מבחינת החויריים, כמעט זה שודר ועושה כספי בעל כוחוי, כאילו כופוי וכולו. אז מיין, אז אוירף מיין, תאים פה בעל כוחוי, עוד שכמרי ראים ומוזר סום, אבל מבחינת פונה מיין, ועושה בין ברוצים, וזה זה איקר, איקר הדובו, איקר החייס, בלב הנפש, וזה זה מבחינת פונה, ומילי דל עניונים גשמים, דף זיין באוירף, אויבכו. דאויבכו, זה סמין, זה סידאים, עניונים גשמים, וזמתם גרוך מבחינת אויבכו, זה לאפן זין באדיר, אין האויפן פון אוירף, פון בחינס בעל כוחו, אין נשנא אוייפן פון פונים. ויות חבו אוירף אוייבך, אז רגדלת, אל תקרו יודכו, אלו יודכו.
והוא בחינס יותך ממש, כי ימין לך פשוטו לקבל שובים, לסמנת היד השם פנמי ברשן, זה מקבל שובים, זה שיהיה איפה יותך, יותך בואי איפה איבך, אז תקרא ידיך ליהודך, וזה סמנת דעים פון, פון יוד, וזה סמנת פון צמצום, דעים פון דנקוד איפנם, וזה סלם שוכף על הסוף ברוך הוא, וזה סמנת פון ימינך, כי ימינך פשוטו לקבל שובים, מבחינס ימין וחסד שנספש למטו מטו, וכאיה בשתי דעות מרשיר, ויהר ישראל הסיוד הגדוי לו, אשר עושה השם במצרים. כי הנה היריד הגדל הזויס, שהוא מבחינס אחריים, כי לקופו דגן סיירים פון ירידה, פון דעל עניון ומפוגש מהם, וזה מבחינס אחריים, מי גורם גם למלם שחסר אודם, לי אסמוך אחר זה, ועדיין מייס השם, ועוד גמח דם עניין, הסבר נמשך דעל עניון פון ריבך, דעל עניון ומפוגש מהם, וזה סבר נמשך דו למטה, די בחינס אחריי, ונלמד שטף אונקום ונצדם בעל כוחו, דעות אז גמחת על הדחת, וזה מייס השם, ומיודו יויס הזויס, ועושי למטורי, כדי להפכו אחר שוי יכול לנוער, שמאפו זה אינם חוי שוכל לאוער, שיספל לי בכוח האכילה וכולו, וכייצא בזה, נסית את הרב שאתה חוזר אז גמחת, אז חל סיוט חו, לרב שאתה חוז גמחת, סיוט חו בורי אחרי לך, לרב יש לך ערך למין חו, פשוט על הקבל שוב, ערך ממשו בין המעין יפה יהודך, דעין יפה נמצימצו, וזה סעור יקומן, אין האויפה פון, פון עניון המגשמים, דון המטו, אין האויפה פון אחריים, דו סל סדרים שאתה גמחת, תמוס את הרוז גמח, כדי המזון נמן דם חוי שוב, מהפך זה נמוער, מהפך חשוי חוי נמוער, וסייס את הנמד דעל עניונם גשמים, ונדור לסמך פנדם, עביד את השם, זה אשמה לזיין הקדושה, שיספר לי בכוח האכילה, וכייצא בזה, רק שצורך שלא יהיו משך מבחינס פנימס, נוראיד אף זה, נדור נשמר נמשך דוח דעל עניונם, לא איפה פונים, לא איפה פנימיס, נעושה זיין בהם בעל כוח, מבחינס עורף, אלו מבחינס עורף, מבחינס עורף זה יוכלל, מבחינס יודך או יודך, זה עורף, זה העניין מגש מי מבחינת אחריים. זה עובר נכלל לנברשנו, וזה יד השם, וזה יהודךו, וזה נראים יפון הקדושה. אז זה עובר נמשך לנעביר את השם. מה הפך זה עם חושך לאור? והוא מבחינת יותחו של יהודו. זה נראים יפון יותחו בו יחבך מן יהודו, שלפי שהוא מבחינת דו הביטל, מבחינת כל העלמין השם ממש, וגם חושך לא יחשי, חשיך הקוראי לו, בנעיד את עומקים הצדי דאג יפון יותחו, פון יהודו, ודאס איז אַט צו יידוך, ודאס מענט יידוך, דאס שטאַט אַז דעם אין פון דאָ ביטל ביים ציס, אין די בכינה פון סייב קלאמע, ווי האט פֿרייג געזאָגט, ודאס איז דער אין פון יהודה, וואס ביטל ביים ציס, וואס באם איז מיין מיינשן איז אַלס שוואב און מאשוו, און דאס איז באקומען אין אַ קורע בגולוי, מיט דער שפּיער אַז אַלס איז שוואב און מאשוו, דעם חשך לא יחש וחשך קוירו, גאש מיט רוח חנס שובן, שאַי קונן מחוך מאסיס מייב שטן חאלס בחוכמה סיסו חוכמה זייך נשמע ואסיה שחוכמה יאסיה גשמס אם כן גם אחיל ישר יונן מגשמים אים לפון המסבורח כמו ירוח נר של חוכמה דעל יונן מגשמים קפל מייבסטן בעלת נרד אין יונן פון דוי פון ביטל אין בחינה סבב קלאון אני לך גשמס מדרוח נר שובה אז אפילו את יונן מגשמים וסרות דור תפייך את דהר עד וסייך את רוח נרס שפל דבר במייבסטן לחשוב ומשווה גם האכיל, שאר עניין המגשמים, הם לפונו לסבורח כמו רוכנס של חוכמה, ואז שבא זה דחגלה אחד מהרימה של החוכמה ותעשייה ישובה, מה שגם החוכמה היא גשמס. וזו יסימה לס יהודו אטו, זו יסימה לפון יהודו אטו, דיינו, מבחינה עשוי דוי עשדיין בגול הדרים פון יהודו, בגילו שבתפילו, מבחינה שתי יות חבור יפרבכו, תורדם עשו דהר מרנדמנן, זה אי אפון הידוי מתביטל, וזה סזיין האופן פון הידוי מתביטל במציאס, וזה סזיין פון הידוי, זה דהר הזלסיס אולה ועדוי, זה אבי הרב שתריז אין האופן פון סויב כל העלמין, ונלסי שובר משווה, גש מזרוך נשוב מלפונו, ואתה דהר, הדוסי אלסי אולה ועדוי, אפילו אין יונם גשמים, זה שאתם ברינגן יות חבורי רפאי וכו, שתיות חבורי רפאי וכו בשושה תאויסיק, באוי רפאי וכו, אין יונם פון גשמי, אין אופן פון אוי רפ, פון מבחינת בעל כוחוי, ואז היכולף איזה ורס מן ההווה, בן אדם מוזאויסיק זה אין יונם גשמים, וכל מקום נשאר רשימו, וזו קטן לדעות עם פרק שית בייס, אז נו, אין פון הרשימו וסיבלייפ, אך היינו, דווקא מבחינת אוי רפ לא יפונים,
אבער דאס איז זיין אין מאגאש מיט בחינס אויף נישט אין בחינס פונעם דעם איז דאס זיין יאדך בויף וועך מיט דאס זיין אין פיאדך פון יאד יהודה און דאס זיין אין פון יאד השם און דאס איז יאדך דאס איז יודך דאס זיין אין פון אמ שוך פון אין סוף בוכוף פון סבב כל עלמע דאס זיין פון ביטל פון יהודה דאס איז מאיין מגן אין די אויבך אייבס זיין באוירף בויף מלכוך דאס איז מאיין מגן אין אויבך בשוש אויסק אין אויבך אפילו בשאס מאיינס ווען דאס איז אין אויבך אַז דאָ איז די אַבע וואָס האָט געמאַכט מיט דאָבן אין דעם מאַס, דאָס אין טאַניע פייכט וועס. פֿון דאס שוין אַבער מיט בליימע רשימע אויף שפּעטער איך דאס זיין אַלום די שליטע, דאס זיין יאָט חו באויער פייבך. דאס זיין אין בחינס אויער פון לאי פונעם, מיט דאס זיין אין בחינס יאָט חו מיט רום דעם ניער פון יהודה בגולוי, דאס זיין זיין אַט יהודה, דאס זיין בחינס אַט דער ניער פון יהודה, דאס זיין מיט זיין ניער פון יהודה, מיט זיין ניער פון יהודה חו. דאס איז דאס זיין ניער פון גילע פון אויער סעלף קלאמען. in der alle Unionen, was für den Gast mit den Unionen, mit bleiben der Regime, das ist alles so lewadri hu, und das ist Iker Akavones, was mit davon kommen, zu der Ära, für den Unionen, das ist alles so lewadri hu, und alle Unionen, mit sich, alles so lewadri hu, und es ist Prinas, Prinas Yehudo, das ist alles Prinas, Prinas Yehudoi, alles ein von Bissl zu dem Ewerschen, und das ist ein Ehe von Ato, der Golui, das zeine hier von jot geboren von weg und das weiter durch dem zein ist da vor der hob ne ovicho das zeine hier von am socher von ist da vor 18 und da hier von am socher von der gile lekus tamato und kann es weg und da alter weiter das zeine von rachmen rachim ob al bonim ob ino ob rachman שרחמון ist der יוח אב und der ist רחמון ist doch aber חסד לאחז רחשפולם אינו סויסיק חסד מלעשה רחמן רחם על עניים ויסוימים, הרי זה בבחינת בני אביך. ואתה ממשל נמשוך אפון בני אביך, זה דברים יכולים למשוך עשה רחמים. זה דם בסדן יהודו עתו, סל סדן איבא סדן עניים פון יהודו עתו, אינו סדן ידוך האחרךו, עניים פון הרום השימן לוי, ואתה מוסברין עניים פון ביטל סמי ושן צלידרגי פון סבב קלמי. ודס אל סולה ועדו יהוא, ואתה דהר נעים פון יודכו, איך את עניונים גשמיים, ואתה כנן ממשיך זיין, איך את עניונים גשמיים, דה עניין פון ביטל סמי ושן, דס איז אין אין חלק. ונורד הזה, אל תראה בנוח העין ידדו, אז את ממשיך נעים פון בני אביכו, ושתית פוסק ביתר, נשתח בלכו בני אביכו, דס מית את ממשיך נעים פון המשוך אז רחמים, כרחם או בלבונים, ורחמון את ממשיך זיין עניין פון צדוקו בחסד, לאח אזרח שפולים, ובתם דרב שממשיך נמשוך פון חסוד עם דרחמים, noch a psalm zog dalt rebe weiter in hemsch noch a stickel gam prinas avicha das im in de teure reise prinas khoch manach gis und das prinas ab steht in posig schma wenn immer so avicha azut shob ksav und bnei avicha das in ois kemat teuro mit zayn shtach bol khov bnei avicha de bnei avicha de zayn ois kemat teuro mis es nechen gem les khasod in mer zok fria hey mei shtach bol khov yamshikh ois kho li ois nos khlos im sefer עד יותר, ועד גמלס חסד, וזה דאנג עם הכוח בנפש, שמוער זה דעה בבגירה, אז הלום נהיה פונה, עדו עם ביטל, מבחינס יהודו, מבחינס ביטל, שצורר נסור ברוך הוא עשו, וכל העלמין, ודוס בתדען דעים פון יוחד, יחוד של אילום, ודוס וזיין, דוח דה דור דור יהודוך האחכו, אז זיין יהודו עתו, דה יהודו וזיין בגול, מבחינס עתו. ומשתרל פון זה זריך להם, סדם, זה אומר, אפסה משהו, השייכס, סדם עניין, zu der Herr, ein bisschen damit ist Hashem. Cholapoches am Davenen, der Kirschme, Vahavto, ein Stikel, ein Heges, ein Stikel, ein Chais, von euren Sof, wo ich hoch sitze, zu spielen als alles ist Herr. Und gut zu dem ist gar nicht doch, ich muss ihnen go, weit von dem. Und deswegen aber darf man wissen, dem Tachles, wir wissen dem Atore, zu was man darf, wo darf man will, und jeder in der Scheich, zu dem, wo ich von mir das mal, in einer gewissen מוס, מפלר שייך, ידרן לפי ארקוי, אפס כנד ההר, ידע ידע תחן השומר, מצד חלק לכם ממעל, ידע שייך אסצלם אפס, נגליסן זין, במיד עשמה, ידע ידע שייך אסצלם, שייך אסצלם, יחודש כשייך אסצלם, שייך אסצלם זה ואס אחזום, צאות נשאון, סיגור איך מדרגס, צאות נשאון זה בכלל, זה רמנט שמנט כנדור, מומש כשייך אסצלם, חי גוי סדאגס, אבל אל תראה ברצה אונס, שלם הרד אל תראה, הרד אסצלם, אפילו אינץ, בזמן הזה,
זה יחדוד העניין ושתית ניתן אלה מבויר על ידי אין אותה חלק נקר ממה על ממש ובלי שום סופק זה אל תראה בית ניתן אלה כשחמור ידע איץ שייך סלם עניין פון ביטל סמי בשנו מנהך סדאגס פון הקורא סדהר ודאי בשתר זו לבד היו אפילו אין דאגה פון סריב חלמה סדהר העניין פון הביטל הסוגה אל תראה בית הסמאז ופשיד הנפלצה denn ihr vom Bittl an Sorge zu lernen, der versteht nicht, das ist alles ohne Wadde, und das Ehre von der Sorge ist im Ganzen, man kommt da an einen Ehrgeist von der Bittl zu dem Ebersten, der Ehre von der Sorge von der Wohne, Ehre von allen Unionen, was sie da auf die Welt von den Stolzen ist. Im Mehle bringt es im Reiner hier von der Bittl zum Ebersten, der Eppes der Herr, der Ebersten, der ist ohne Wadde, hu, und das ist dann bringen hier von der Kirche von Sios Nefes, versteht in Tanja, gleich einmal, das ist hier von Kalois an Nefes, was bringt den Eden, also wenn man Scheich ist zu dem, mit צד הנשומר, נראה השם נשמע סודום, ואל תראה בזו כתסנטניה, פרק יותחס, יותס, דעיר פון ביטל וסירוס נפש, דעיר פון הקורן, המיבר שוורס, ולבד אונקן הסוגיה, זה למעלה מהסוגיה, דעיר פון יחידו, יחידו שבנפש, זה כוח מה, חוכמה שבנפש, זה שייך ביד נידן, ודוס מדעיר, ודנקודה פון יהודה אטו, הרי סוברנג, דוס אין האויפן פון יהודה, פון ביטל, פון הידוי, ביטל במציאס, viele, wir sind in Go-Go weit von dem, aber im Zadern ist schon mehr, jedoch ist Scheich, und es ist da, bei jedem Lieden, da wir es nur Aurismen gehen, im Egal-Alendus, der bestellt man sich durch den Zadern, Amen, wir kennen die Rotze.